This ain't nothing but a summer jam, bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Hey, oh, hey, summer jam, alright. Hey, oh, hey. התחלתי בגיל 16 בכיתה י"א. זה היה לי תנאי עם אבא שלי שאני משלים בגרות מלאה, וכפוף לזה למדתי ספרות 3 חודשים. אחרי 3 חודשים יצאתי לשוק והתחלתי לעבוד חיפשתי לעבוד אצל המעצבים הכי גדולים שהיו נחשבים באותה תקופה בחיפה. ככה, אני מתעורר בבוקר ב9 בבוקר, יוצא עם 7 כלבים, שוטף את הבית, שותה נס קפה, בשעה 10 יוצא לעבודה. כמובן הלקוחות מגיעות, ובשעה 7 בערב סוגרים והולכים הביתה. יש לי את התופרת שלי שקוראים לה טיטיאנה, שהיא אומן בפני עצמה. ויש לי את העובד שלי מתן, שהוא גם כן, הוא ספר והוא יד ימיני. מתן סבג, בן 20, עובד כבר 5 שנים במקום. לפני 5 שנים שאחותי התחתנה, הגעתי איתה לפה לאורון, ומאז נפתחו דרכנו. אורון ביקש שאני אגיע ליום ניסיון, התחלנו לעבוד ביחד. וזהו, משם התחלתי, והוא שלח אותי ללמוד בנאווה קולאז'. למדתי שם בשביל התעודה, סיימתי והגעתי לעבוד עם אורון. לקדם את העסק של אורון ולקדם את עצמי. בעזרת השם אנחנו עוברים מקום, מקווים שנפתח עסק טוב, שנצליח בעזרת השם. המליצו לי עליו, וברגע שהתנסיתי בפעם הראשונה והשנייה, העבודה טובה, יחס חם, יחס אישי, זה מושך את האנשים להמשיך לבוא הלאה. מכל המינים, מכל הסוגים, יש לי מילדות בנות 6 עד בנות 75. כולל גברים, נשים? גברים, נשים, ילדים, הכל. תינוקות, הכל. אין הרבה הבדל פשוט. אצלי זה יותר בוטיק. אני לא מקבל יותר מ2 קלות ביום. רוב הסלונים מקבלים בין 4 ל5, 6 קלות ביום. שמי לולי מלכה, ובאתי מאילת לקריית אתא בחיפה. ביתי היום מתחתנת, אלינור, ואנחנו מהבוקר בשיא ההתרגשות. אנחנו נמצאים בסלון רון. כן, שם מפה אנחנו יוצאים עם הבגדים והתסרוקות והאיפור, ואנחנו מאוד מאוד מתרגשים. היום הגדול הגיע, ובעזרת השם שלא ירד גשם, שיהיה כמו עכשיו שמש, ושיהיה בהצלחה, ושכולם יגיעו, ושיהיה שמח. בטניה המהממת, היא המעצבת, ורון המקסים, שפשוט דרך הטלפון התאהבתי בו, ובאתי עד אליו בשביל התסרוקת והאיפור, כי חשוב לי מאוד, אני אמא של הכלה, ואני צריכה גם לראות וואו,
ובאתי עד רון, עד קריית אתא, צומת קריית אתא, לא? רק מילים טובות, עבודה מדהימה, צבעים, יחס אישי, אנשי צוות שעובדים איתו הם מקסימים, והעובדה היא שהבת שלי כשתתחתן במאי את הסמלה, את התספורת, את התסרוקת וכל מה שכרוך בזה, תעשה גם כאן, כמובן שגם אני. גיליתי את זה כשהייתי הולך עם ההורים שלי לחתונות, לאירועים של קלות ודברים כאלה, ופשוט זה אחד הדברים שהכי משך אותי. והחלטתי בגיל 7 שזה המקצוע שאני אבחר לחיים שלי. מה עוד? Summer jam, bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can.